כולם יודעים שחסות הן טבעוניות, אבל חסות טבעונית? על זה עוד לא שמעתי. לראשונה בעולם הטבעונות מגיעה לזירה חדשה מול קהל חדש בחסות ראשית. הם יפגשו את הטבעונות על המגרש, במזנון, באירועים ובמחלקות הנוער לאורך עונה שלמה. וכל אוהדי הספורט בארץ תשמעו על זה. הכירו את הפועל ויגן פרנדלי תל אביב. הפועל ויגן פרנדלי.